שותפים, אנשי מקצוע וידידים יקרים. לאחר 25 שנה בתפקידי בעיריית ירושלים, ובהגיעי לגיל גמלה, החלטתי לפרוש מתפקידי ולהתפנות לעניינים משפחתיים ופרטיים. לאורך כל השנים נהניתי משיתוף פעולה פורה עם כולכם בכל נושא ותחום הרלוונטי לקידום ההתנדבות, ושמחתי לסייע ולקדם תחום כה משמעותי זה. ההתנדבות איננה עניין לאדם אחד, אף לא ליחידה אחת, ועל ההצלחה יש שותפים רבים. אני מבקשת לציין מספר ציוני דרך ופעולות שבוצעו על ידי היחידה בשנים האחרונות. 1. פיתוח מערך ההתנדבות בשעת שגרה ובשעת חירום, גיוס עשרות אלפי מתנדבים, פיתוח מערך כוללני למתן זכויות המתנדבים, הקמה וניהול אתר עירוני אינטראקטיבי, פיתוח מודל של מרכז התנדבות ומעורבות קהילתית, הקמת פורום עירוני להתנדבות וצוות עירוני מוביל לנושא קידום ההתנדבות, הפקת מבצעי גיוס למתנדבים, הפקת פרסומים מקצועיים למפעילי מתנדבים, קורס מקצועי ראשון מסוגו למפעילי מתנדבים במנהל קהילה, קיום ימי עיון עירוניים וארציים למאות מפעילי מתנדבים, טקסי אות ראש העיר למתנדבים ולארגונים מצטיינים, שותפות בקידום נושא ההתנדבות בוועדת הרפורמה הארצית של משרד הרווחה, וכן בפיתוח קהילת ידע. קידום תוכנית חדשה לשיווק ההתנדבות. גיבוש מודל של תוכנית חדשה לפיתוח מודל שכונתי שנמצאת עתה בהכנה. כוחה של ההתנדבות שהיא פתוחה בפני כל אחד וביכולתה לחולל פלאים. בזכות העשייה של רצון טוב עם ליווי מקצועי ותרומתה הייחודית מאפשרת ההתנדבות שינויים לטובה הן לנעזרים והן למתנדבים. לסיום אני רוצה להודות לכל מי שעבד איתי במהלך השנים, ובמיוחד לרכזות ההתנדבות בלשכות לשירותים חברתיים, טובית, סחר, עירית וגילת. כמובן לרכזות ביחידה שפעלו במסירות יחד איתי בשנים האחרונות, רחל ובטי. לממונה על העבודה קהילתית ומשאבי קהילה, חני אמסלם, ולמנהלת המנהל לשירותי קהילה, בוני גולדברג. תודה ומלוא הערכה לכולכם. תודה מיוחדת לעובדי היחידה להתנדבות במשרד הרווחה על התמיכה במשך השנים, וכמובן לגורמים רבים נוספים שקצרה היריעה מלספר ולומר את כולם. אני מאחלת לכם שנה טובה ושלווה בתחום המקצועי והאישי.